ראיתי סרטים, סרטונים, שאף אחד לא ראה פה. נאלצתי לראות, והיה 7 באוקטובר בישראל, בעוטף, והיה 7 באוקטובר בתוך עזה. שם ראיתי דברים שמה שהייתם, אם הייתם רואים אותם, הייתם מדברים אחרת. אני 4 ימים לא ישן. עשרות חטופים ניגרים ממכוניות כשהפנים שלהם על הכביש. אין להם פנים כבר. הם האזרחים, הזאתים, הנשים והילדים תולשים להם איברים. על מה את מדברת? על מה אתם מדברים? אתם חייבים לראות את זה. אני אומר שפה, אם אנחנו מדברים על חינוך ולהעביר מסר לעולם, צריך להראות הסרטים כמה שהם קשים, ואני לא יכול לישון בגללם. אני אומר לכם שאנחנו מדברים על בני שטן. אין עם מי לדבר, אין פה עסקה, רק להיכנס ולהשמיד אותם. זה דעתי, והבן שלי שם, עידן שלי, עובר שם התעללויות. אני בפעימה הראשונה יצאתי ואמרתי, לא, קודם נשים וילדים, כי זה מה שעידן גם היה בוחר. כששמעתי את העדויות מהמשוחררות, הבנתי שעשיתי טעות, ואני מבקש סליחה מעידן שלי. הן מודיעות ומסבירות לנו שבעצם אונסים שם גברים, מתעללים בהם, מלבישים אותם כמו נשים, מגלחים אותם. חייבים לשמוע את הדברים האלו.